שלום לכולם, נעים מאוד, אני לי. אנחנו הולכים לדבר היום על אייג'נטים שכותבים קוד באופן אוטונומי. מי פה היום עובד על אייג'נטים או רק פייפליינס בהרמת יד? אוקיי, יפה, יש פה איזה 50% אולי יותר. ומי פה כבר מקשיב לפרקים בלנגטוקס, בפודקאסט שלנו, ל-AI Engineers? אוקיי. אז אם הרמתם יד רק פעם אחת, אז תבדקו את עצמכם. אם אתם בונים אפליקציות, LLM Applications, כדאי שתקשיבו גם לפודקאסט שלנו. אני חושב שהתחום של Code Generation Agents הוא תחום שהוא נורא מרתק אותי באופן אישי, כי כשמדברים הרבה פעמים על AGI, אומרים שזה יהיה תוכנה שמייצרת את עצמה ואקספוננציאלית, זה נראה שיפורים, וזה בתכלס מה שאנחנו הולכים לדבר עליו. פרויקטים פופולריים לכתיבת קוד, רואים שמגרסה לגרסה הם כותבים יותר ויותר קוד של עצמם, ככה שזה תחום שהוא סופר מעניין בעיניי. אז בואו נתחיל לדבר. אז כמו שאמרתי, אני לי, היום אני מוביל את ה-GenAI ב-Lemonade, אנחנו עובדים על use cases כמו Customer Support Automation, ניתוח של מסמכים, Classification, Extraction, בסוף חברה עם יותר מ2 מיליון לקוחות וחברת ביטוח, אז יש גם הרבה Unstructured Data, ומה שאני הולך לדבר עליו היום הוא לא קשור למה שאנחנו עובדים עליו או נעבוד עליו ב-Lemonade, זה מחקר אישי שלי, נותן פה את הדיסקליימר, ולנגטוקס שקצת דיברתי על הפודקאסט קצת, ויש לנו גם קהילה ל-AI Engineers, הכל בעברית לישראלים, אז חשוב לנו להנגיש את הידע ודברים שאנחנו לומדים עם שאר הקהילה, וגם חברי קהילה אחרים משתפים שם, אז תבואו, תשאלו שאלות ונלמד ביחד. אז בואו נתחיל רגע מדוגמה. יש פה את הסקרינשוט מהאתר שלנו, ובעצם רציתי שאייג'נט יכתוב קוד ויעשה סיכום של מה שרואים באתר שלנו, וימצא את הלוגו ויחלץ אותו ויכתוב את הכל לאיזשהו קובץ HTML. אז השתמשתי בשביל זה ב-Open Interpreter, זה פרויקט אופן סורסי שהציג לראשונה את ה-Computer API, שזה בעצם אחד הטולים הכי רובסטיים שמאפשרים לאייג'נט לעשות את כל הפעולות שאנחנו יכולים לעשות במחשב, לכתוב CLI ולכתוב קוד וליצור קבצים, ומה שהוא עושה פה זה בעצם מגיש בקשה לקבל את האתר ומתחיל לחפש את הלוגו, הוא לא מצליח בהתחלה, אז הוא עושה עוד כמה איטרציות עד שבסוף הוא מצליח למצוא את הלוגו, אחרי זה הוא כותב את הסיכום ומשתמש ב-CLI בשביל ליצור קובץ HTML, שבתוכו הוא שם את הסיכום ואת הלוגו, והוא אפילו עושה אחרי זה סקרינשוט לקובץ שהוא יצר בשביל לראות ויזואלית שבאמת הוא הצליח לעשות את הכל כמו שצריך. אז בעצם היום אנחנו הולכים לדבר על כמה אתגרים של העולם האמיתי כשמנסים לכתוב קוד, נתמקד בעיקר על ריטריבל לאייג'נטים שמנסים לכתוב קוד, ואיך עושים את זה בתוך קוד בייס שהוא גדול ויכול להיות מורכב מכמה ריפואים, ועל עוד קונספטים של אייג'נטים. אז ההרצאה תהיה גם למי שאקטיבית בונה בעצמו קודינג אייג'נטס, וגם למי שבונה אייג'נטים אחרים. אני חושב שיש פה הרבה קונספטים שאפשר יהיה לעשות להם, שיוכלו ללמד אתכם בעצם על הדומיין שלכם. אז יאללה. אז למה בכלל צריך אייג'נטים שיכתבו קוד? כן, כולנו נכנסנו בטח פעם ל-ChatGPT, ביקשנו ממנו לכתוב לנו אפליקציה למשחק סנייק, או לתקן לנו grammar issues באתר, והוא עושה את זה אחלה, והוא כותב את הקוד, והוא אפילו אומר לנו איזה חבילות צריך להתקין והכל. אז לכאורה לא צריך בכלל אייג'נטים, אנחנו יודעים שזה לא באמת איך שזה עובד. דוגמה הכי פשוטה זה שאנחנו מבקשים ממנו להתייחס גם לקונטקסט של הקוד בייס, ויש לנו איזה טקסט סטאק שאנחנו רוצים שהוא ידע שאנחנו משתמשים בו, ויש לנו את הפלטפורמה שלנו בארגון, ואיך שאנחנו אוהבים לכתוב את הקוד שלנו, וזה משהו שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון ולספק אותו כקונטקסט. דבר שני, כשהוא עושה ריטריבל, בטח כשמדברים על קוד בייסס של ארגונים גדולים, יש המון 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 קוד, ולעשות ריטריבל מדויק זה אתגר. הרבה פעמים כשכבר יוצא לנו איזושהי חתיכת קוד, היא פשוט לא רצה, יכול להיות שיש לנו
שגיאות זמן ריצה כאלה ואחרות, יכול להיות טייפוז, וזה עוד אתגר. והשני אתגרים האחרונים זה כשהאג'נט שלנו בכלל לא מבין את המשימה שהוא קיבל כמו שצריך, והוא פשוט פותר בעיה שהיא קצת אחרת ממה שהתכוונו, ואג'נטים באופן כללי יש להם נטייה קצת להתבדר עם משימות שהם מקבלים, ויש קורלציה בין כמה שהמשימה מורכבת והקונטקסט שלה הוא רחב, לבין כמה האג'נטים נוטים להתבדר ולהיכשל. אז אחרי איזה מחקר מעמיק שעשיתי בעולמות של ה-Software Engineering Agents, בגדול הרבה מהם מציעים איזשהו framework כזה של Multi-Agent System, שקצת בדומה לאיך שמרכיבים צוותים לבנייה של תוכנה, אנחנו כאילו כבני אדם בחברות, אז באותה מידה גם החבר'ה האלה בפרויקטים עשו אייג'נטים שונים למשימות שונות ולתחומי אחריות שונים, והקונספט פה, המוטיבציה היא בעצם לקחת סגמנט מסוים של משימות שהוא מצומצם יותר, ואפשר לפתור אותו בקונטקסט שהוא יותר מוגבל, וזה גם למה יש הגדרת תפקידים בעצם בארגונים. אז פרודקט מנג'ר לצורך העניין, יהיה לו איזה task definition שהוא מנסה לחדד אותו, והטולים שהוא יצטרך להשתמש בהם הם כנראה דברים כמו Slack כדי לתקשר איתנו. לעומת זאת, ה-Software Developer הוא יקבל את התוכן של הקבצים שהוא צריך לערוך לצורך העניין, או את ה-code base עצמו בשביל to navigate ולהבין איפה הוא צריך ליצור מה. והטולים שעומדים לרשותו הם טולים אחרים לגמרי, למשל גיט שאנחנו נרחיב על זה עוד רגע. ובאופן כללי כשניגשים לבנייה של מערכת מולטי-אייג'נט, אחד הדברים שהכי מגניבים אותי זה שניגשים לזה כמו בני אדם, כאילו ממש מגדירים אחריות של כל אחד, ובשביל הקונטקסט של השיחה אנחנו נסתכל על טסקים ספציפיים שכל אחד מהם בעצם מנסה לבצע. אז הפרודקט מנג'ר מנסה לעשות את ה-task clarification, הארכיטקט עושה את ה-retrieval ואת היצירה של הפלן עצמו, הוא לצורך העניין הארכיטקט לא כותב קוד, זה גם איזושהי פרקטיקה די פופולרית, הוא מייצר איזושהי תוכנית עבודה, ואז ה-software developer בעצם עושה את הקידוד עצמו על בסיס ה-tech design שהארכיטקט כתב, והשלב האחרון זה QA ומישהו שבעצם כותב ומריץ טסטים ומספק פידבק ל-software developer, וכל הקסם קורה דווקא לא בחלק התחתון, שזה נראה כמו פייפליין כזה של משהו שלב אחרי שלב שקורה, הקסם הוא דווקא באורכסטרציה של המידע בין האג'נטים השונים, שיכולים לבקש פידבק או לעדכן בתוצרים את האג'נטים האחרים, כשכולם בעצם כותבים לתוך איזשהו סטייט אחד מרכזי שמרכז את כל הסיטואציה של המשימה, וניגשים לחלקים השונים שרלוונטיים אליהם. אז בואו נתחיל לדבר על כל משימה פה בנפרד. אז task clarification זה תחום שבעיניי הוא עוד פתוח וחוקרים אותו. בסוף אנחנו רוצים שהאג'נט יבין מה הבעיה שאנחנו מנסים לפתור. וזה הרבה פעמים, כאילו אנחנו בתור בני אדם לא יודעים בדיוק מראש מה אנחנו מנסים לפתור. כן, אז זה קצת מדע בדיוני לצפות מהאג'נט להצליח בזה ככה כשלעצמו. יש איזה תהליך שהוא צריך לבוא ולעשות task clarification, וזה לא מיוחד לקודינג, אז פחות נתמקד בזה היום. אבל בואו לצורך הדוגמה פה, אנחנו נניח שהטאסק מוגדר היטב, ויש את כל היסודות והקונטקסט שצריך. ובואו נתחיל לצלול לאיך עושים retrieval אפקטיבי, ותכנון של הפתרון. אז רג באופן כללי עובד טוב, ככל שיש לנו יותר דיוק בריטריבל שאנחנו עושים. סתם איזה, וכשאני אומר דיוק זה שני רבדים, זה גם להביא את כל הקונטקסט הרלוונטי, מבחינת כאילו ריקול, וגם לא להביא קונטקסט שהוא לא רלוונטי, כלומר למקסימל פרסיז'ן, ופה צריך איזשהו בלנס שהוא מה שעובד למשימה. אנקדוטה, אנחנו בלמונייד, יש לנו איזה use case שרצינו לשאול שאלה על פוליסה, על מסמך עם כמה עשרות עמודים. בהתחלה עשינו איזה רגע POC, גישה נאיבית, לקחנו את כל ה-PDF כמו שהוא, וניסינו לשאול את השאלה, הגענו ל-F1 score של, בוא נגיד איזה 30%,
וכשצללנו טיפה לדאטה ראינו שבפועל בשביל לענות על סאבסט של השאלה, היינו צריכים רק 3.5 עמודים מתוך המסמך הזה, אז פשוט נאיבית העפנו את כל העמודים, וזה העלה לנו את ה-F1 סקור לכמעט 70%, אז זה מחזיק מים הטיעון הזה, ואנחנו באמת לא רוצים לדחוף את כל ה-code base, גם אם יביאו לנו LLM עם 2 מיליון context windows, זה לא באמת אפקטיבי, אנחנו רוצים לצמצם ולעזור לאג'נט שלנו לא להתבדר במשימה שהוא עושה. אז איך עושים את זה? אז המצב הרחב הוא שיש לנו את כל ה-code base עם כל הקבצים וכו', ואנחנו עכשיו מתחילים סוג של איזשהו funnel עם semantic search, ועכשיו אנחנו הולכים לדבר על זה, ולנסות לצמצם את הקונטקסט רק לקונטקסט הרלוונטי, ובסוף הפאנל הזה אנחנו גם נרצה אולי לעשות איזשהו enrichment ולהוסיף עוד קונטקסט שלא בהכרח אינדקסנו אותו. אז AST זה דוגמה זה קונספט בסופטוור אנג'ינירינג, שבעצם ייצוג סינטקטי לקוד, אז זה קורה מאחורי הקלעים היום ב-IDs שלנו, ויש ספריות כמו טריסיטר שמאפשרות לעשות את זה בצורה פשוטה על קבצי קוד, וברמה הכי פשוטה, אם יש לכם condition של if A is bigger than B, אז ה-A ו-B שהם ה-variables יהיו איזה עלים בעץ הזה, וה-comparison יהיה איזשהו node שמחבר ביניהם, וברגע שיש לנו כאילו ייצוג שהוא יותר מובנה, אז אפשר לעשות חיפושים יותר אפקטיביים בקוד, אפשר לעשות רפרנסינג, בשונה או בצורה יותר יעילה, מאשר לעשות command F כזה על סטרינגים של קוד. בעצם אנחנו מנצלים את זה, שהקוד הוא מיוצג שיש לו איזה שפה, יש לו איזה סינטקס, שאפשר לעבוד איתו ולטייל בצורה יותר אפקטיבית בתוך הקוד ולמצוא את הדברים הרלוונטיים. אז איך נשתמש בזה? אפשר להשתמש בזה בהרבה דרכים, נציג פה אחת הדרכים פופולריות, שבעצם לוקחים את כל הקוד בייס שלנו, וממפים את כל הריפואים עם כל התיקיות, ואז כשמגיעים לרמת הקבצים, מוסיפים את ה-AST של אותו קובץ, ואז בעצם יש לנו מיפוי של כל הקוד בייס על איזשהו עץ, על איזשהו גרף, ואפשר לחפש בו. אז למשל, דרך אחת לעשות את החיפוש, זה להגיד לאג'נט, כאילו האג'נט יגיד לעצמו, אני רוצה למצוא את כל המקומות, כל הקבצים שמשתמשים ב-variable מסוים. נגיד session theme. עוד פעם, בגישה הנאיבית, היינו עושים על זה רגקס ומנסים לחפש את זה, אבל זה לא עובד מספיק טוב. למה? הרבה פעמים זה מופיע בקומנטים ובקוד שכבר לא באמת רץ, או בדוקומנטציה, או לפעמים אנחנו משתמשים בזה בתוך מתודה, שהשם session name לא באמת, session theme לא באמת נמצא, אלא נמצא איזה שם שהוא רלוונטי בקונטקסט של המתודה, אז בעצם הבעיה הזאת תיפטר לנו כשנעשה את החיפוש ככה, ואפשר, האג'נט יוכל לכתוב למשל איזשהו query בסייפר, שזה כן, SQL גרפים, ואז צמצמנו בעצם מכל הקבצים לסט יותר קטן של קבצים. עכשיו, דיברנו על variable name מסוים שהאג'נט החליט שזה מה שמעניין אותו, כי בתוך הארכיטקט הוא למשל מבין שהוא נכנס לאחד הקבצים, והוא מבין שהוא רוצה לעשות ב-variable איזשהו שינוי, ולפני שהוא קופץ ועושה את השינוי, הוא אומר, טוב, בוא נראה רגע מה עושים עם ה-variable הזה, איך הוא מתנהג, איזה possible values יש לו, ואז הוא בעצם סוגר את הפידבק לופ ומתחיל לחפש בתוך ה-code base את המקומות הרלוונטיים. אז זה שלב ראשון של צמצום, שלב שני של צמצום, האג'נט מקבל את ה-repo files, אנחנו בעצם מממשים פה איזושהי פונקציה שמדפיסה את ההיררכיה של ה-code base שלנו לפי סט הקבצים שהגדרנו, אז זה ממש raw text שנכנס לאינפוט של ה-LLM, של האג'נט, והוא אומר, הוא מבין עכשיו איך ה-code base שלנו נראה, והוא מחליט לקבל או לבקש גם את התוכן של הקבצים. עכשיו, בגלל שיש תוכן הרבה פעמים מאוד ארוך בכל אחד מהקבצים, ובטח ובטח בכל הקבצים ביחד, אז גם את זה עושים כזה step by step. אז מממשים פונקציה שנקראת get file signatures, שהיא בעצם מחזירה רק את החתימה של הקבצים, והיא נותנת עוד פעם איזשהו קונטקסט יותר high-levelי לארכיטקט, ואז משם הוא יכול להגיד איזה קבצים רלוונטיים ואיזה פחות, ולצמצם עוד יותר את הרשימת קבצים שמעניינים אותו.
ועכשיו נתחיל לדבר רגע על צ'אנקינג. אז בדרך כלל כדאי לנצל מבנים שיש לכם על הדאטה ואיזשהו prior knowledge שיש לכם על הדאטה שלכם כשאתם עושים עליו אינדוקס. אז ב-Natural Language בואו ניקח את הדוגמה של articles, כן, איזה בלוג פוסטים. אז יש לנו שורות ויש לנו פרגרפס ויש לנו אולי הדרים, כן, טייטל וסאב טייטל. ואז כשעושים למשל צ'אנקינג בארטיקלס, יש איזו גישה די פופולרית שנקראת recursive headers, שבעצם אומרת לכל פרגרף, שאני מכניס כל פרגרף לצ'אנק, כן, זה במקום לעשות כזה כל 200 characters, אז כל פרגרף, כי יש לזה הגדרה יותר מהודקת, ולכל פרגרף אני מוסיף גם את הסאב טייטלים שהוא יושב תחתם, וגם את הטייטל שהוא יושב תחתם, ואז בעצם הצ'אנק הוא מייצג בצורה טובה יותר את הפרגרף. ויש עוד דברים כמו סמנטיק צ'אנקינג, וכדי לא לדחוף קונטקסט לא רלוונטי, אז גם אפשר להתעלם מדברים שאנחנו יודעים שהם לא רלוונטיים, למשל הדרים ופוטרים, שאנחנו לא רוצים לעשות עליהם את הצ'אנקינג. באותו אופן שיש ב-Natural Language, אז גם בקוד יש, כן? ופה יש איזה כוכבית לחשוב רגע גם בכל use case אחר שאתם עובדים עליו, איזה מבנה יש לדאטה, ולנסות כאילו to bake it into your index, או indexing process ו-retrieval process. אז בקוד יש לנו קבצים ויש לנו קלאסים ומתודות, שאנחנו יודעים בעצם, יודעים עליהם מראש ואפשר גם לפרק אותם בזכות ה-AST, ואז את המתודות אנחנו יכולים להגדיר בתור הצ'אנק שלנו, אפשר להוסיף להם קונטקסט שהוא הקונטקסט של הקלאס שבהם המתודה חיה, אפשר להשתמש ב-AST או ב-CST בשביל להתעלם מקומנטים בתוך הקוד ודוקומנטציה שאנחנו לא רוצים להכניס לתוך הצ'אנק כדי להשאיר את הצ'אנק נקי, ואפשר גם להתעלם נגיד משמות קבצים, כן, איזה גיט איגנור שאנחנו יודעים שאנחנו לא צריכים אותו אצלנו באינדקס, או למשל פונקציות שיש להם דקורטורים מסוימים, גם אותם אפשר למחוק ולהתעלם מהם. אז ככה למשל נראה צ'אנק טיפוסי בשיטה הזאת של, זה נקרא קוד ספליטר, המימוש שלו נמצא היום בלמה אינדקס, אבל זאת שיטה שסוויפ AI, שזה עוד אחד מהפרויקטים סקרתי הציעו, וכמו שאתם רואים זה ממש raw text, יש לנו את המתודה עצמה, יש לנו את האטריביוטים בתוך הקלאס ואת ה-init function, וממש הוספנו שם 3 נקודות, כאילו הם הוסיפו במימוש 3 נקודות, כדי שהאג'נט יגיד, אוקיי, יש פה עוד מתודות, ואז אולי הוא ירצה לבקש אותן ולעשות להם retrieval בעצמו. והגענו לשלב האחרון של enrichment, אז אנחנו בתור מפתחים רואים איזושהי פונקציה וקוראים את הקוד שלה, אבל בדרך כלל זה לא מספיק, נכון? קומנד קליק, רוצים לראות איפה משתמשים בזה, ודוגמאות בעצם עוזרות לנו להבין את מה הפונקציה עושה בצורה יותר טובה. אותו דבר לאג'נט, אנחנו אם לשאול אותו או בלי לשאול אותו, יכולים לצרף לכל צ'אנק איזה שהם רפרנסים לשימוש בשביל לשפר את הקונטקסט שלו על הפונקציה, אפשר להוסיף לו גם דוקומנטציה, שיכולה להיות כבר בקוד, יכול להיות שגם נשתמש באיזה third party בשביל לייצר דוקומנטציה, אם אין לנו, יש למשל פרויקט שנקרא Repo Agent, שבעצם עובר על הקוד בייס ומייצר דוקומנטציה, וזה בעצם נהיה הסוג של אוסף הטולים שלנו, כן? אני לא חושב שזה צריך להיות פייפליין או פאנל, זה בעצם אוסף של דברים שיכולים לקרות, והאג'נט יכול להשתמש במה שהוא רוצה, לפי הצורך שלו. אנחנו מתחילים מכל הקבצים, עושים חיפוש שהוא, למשל מה שהצגתי היה עם סייפר, אבל זה יכול להיות גם חיפוש סמנטי מעל הצ'אנקים שחילצנו, וכך הלאה עד שמגיעים לצ'אנקים שהם מהודקים. ואם הבנתם את הנקודה שניסיתי להעביר פה, בסוף זה שאתם יודעים משהו על הדאטה שלכם, תנצלו את זה, זאת הדרך הכי טובה להצליח ב-retrieval. טוב, נעבור לחלק הבא. אז יש לנו את הקונטקסט שרצינו, וגם בוא נניח שהארכיטקט כתב איזושהי תוכנית עבודה, אז מי שהיה מקודם בהרצאה של גל, הוא דיבר על ה-plan and execute, אז זאת הדוגמה הזאת, של בעצם ליצור תוכנית מוגדרת לאיך אנחנו רוצים לממש את הפיצ'ר או את הבאג, ניסיון לפתור את הבאג, והקודינג אייג'נט הוא זה שבעצם כותב את הקוד עצמו. בשביל לעשות את זה הוא צריך כלים של מפתחים, למשל גיט סרוויס שיכול לאפשר לו
ליצור ברנצ'ים ולכתוב קומיטים וליצור קבצים חדשים וכולי, בזכות זה שהוא מוציא פלט בצורה של diff. אז בואו רגע נדבר על זה שנייה. אתם מכירים את זה שאתם מדברים עם ChatGPT והוא מפספס, האמת שזה כבר לא נכון מלפני שבוע, אבל זרמו איתי. אתם מבקשים ממנו לעשות, יש לו איזה טייפו, ואתם אומרים לו, רק תתקן לי פה את הטייפו, ואז הוא מוציא לכם עוד פעם את כל הקוד, רק בשביל לתקן את הטייפו, ואתם אומרים, רגע, אולי הוא טעה, אולי הוא, בגלל שהוא מתעצל הרבה פעמים, הוא מוריד לכם קומנטים, זה מעצבן. לאחרונה הם הוסיפו תמיכה גם ב-diff approach, שזה מה שזה אומר בעצם, במקום שהוא יוציא, במקום לבקש מהאג'נט או מה-LLM להוציא את כל הפלט, אנחנו אומרים לו, רק תוציא איזשהו git diff, ואנחנו נעשה את המרג' אצלנו. והיתרון כמובן זמני ריצה, ואנחנו מבקשים ממנו גם פחות טוקנים באוטפוט, אז יש לו קצת סיכוי יותר נמוך לטעות. עם כוכבית קטנה, שהיום ה-LLMים התאמנו בדאטה שהם ראו בעצם בשלב האימון, הם לא ראו הרבה דיפים, הם ראו הרבה יותר קוד. אז הם באופן יחסית מובהק כותבים קוד יותר טוב מאשר הם כותבים דיפים, אבל לפעמים זה קומפרומייז שבהרבה פרויקטים מעדיפים לעשות אותו. מה שכן, בגלל שהפיצ'ר שהזכרתי של ChatGPT, נראה ש-OpenAI כן הולכים לכיוון הזה של תמיכה נייטיבית בכתיבת דיפים, אז אני מאמין שהם עובדים או עבדו מאחורי הקלעים על איזשהו דאטה סט ספציפי לאמן על המשימה הזאת של כתיבת דיף, ובטח נראה שם שיפורים. ואיך בעצם בוחרים את ה-LLM שאתם רוצים להשתמש בו למשימה הזאת, כן? יש לנו כמה אייג'נטים שונים, אז יש פה רפרנס ל-LM Arena, שזה בעצם איזשהו לידר בורד ל-LLMים, ומה שנחמד שם זה שני דברים, אחד זה שהם חילקו את זה לפי קטגוריה, אז אתם יכולים לראות בכל קטגוריה מ-LLMים המובילים, ודבר שני, שבשונה מבנצ'מרקים, שהרבה מהמודלים עושים, כאילו החברות עושות אוברפיטינג על הדאטה סטים של הבנצ'מרק, ואז זה לא באמת מייצג, פה בעצם הדירוג נקבע על ידי אנשים, הם לוקחים איזשהו אינפוט, מראים פלט של שני מודלים, ואנשים צריכים לבחור מי יותר טוב, ולפי זה נקבע הדירוג, אז אפשר לבחור בעצם את המודל הכי טוב לקודינג, מתוך הקטגוריה של הקודינג, וכשנגיד אנחנו רוצים לבחור את ה-LLM שמתאים לפרודקט מנג'ר, שעושה יותר קומיוניקציה ולא יודע, אפיון, אז אפשר לבחור LLM אחר שיותר מתאים למשימה הזאת, אז בעצם אפשר לבחור פה את ה-LLM שיותר מתאים. אם, עוד פעם, כמובן, כוכבית, תבדקו אם זה עובד לכם יותר טוב, להרבה פעמים הבנצ'מרקים הם פשוט נותנים כיוון למה שווה לבדוק, אבל כדאי לבדוק את המשימה הספציפית שלכם. אז דיברנו על ההבדלים בין diff לבין whole proposal, אז IDER, שזה עוד פרויקט open source ל-code generation, עשו איזשהו בנצ'מרק לארכיטקט ולאדיטור, כן, לזה שכותב את התוכנית ולזה שכותב את הקוד, ובעצם ניסו מודלים שונים, והראו א', שכשמבקשים מהאג'נט לכתוב את כל הקוד הוא עובד יותר טוב, וב' שבאמת היו LLMים שיותר התאימו לארכיטקט מאשר לאדיטור. ונעבור לחלק האחרון של טסטים, אז כתבנו את הקוד, רוצים לדעת שהוא באמת עובד. אז יש לנו קודם כל כמה סוגים של שגיאות, כן? יש בסדר, בוא נקרא לזה במורכבות עולה. אז יש error שהם סינטקטיים, בסינטקס עצמו, ואת זה אנחנו פותרים בדרך כלל תוך כדי שאנחנו עובדים עם לינטרים שרצים לנו ב-IDE, יש דברים שברנטיים ויש טעויות פונקציונליות, כן? שפשוט זה לא פותר את מה שאנחנו באמת רוצים, ועוד שניהם פותרים עם יוניטסט, עם התוספת של ה-user story עצמו ל-functional, אז כאילו תחשבו שבפלואו הזה שהצגתי מקודם, אז יש את ה-product manager שמגדיר את המשימה, כנראה המשימה הזאת תעבור ל-QA שיכתוב את הטסטים, בשביל שהוא יוכל לג'נרט meaningful tests, אז בשביל לפתור לינטרים יש כל מיני, נגיד בפייתון יש לנו את פיילינט ואת פלייקייט, שהם לינטרים שיודעים להוציא בעצם איזשהו פלט טקסטואלי, שאותו אפשר להכניס כפידבק ל-LLM, ואז הוא יודע לתקן את עצמו. עוד פעם, הרבה פעמים לא מכירים בדיוק את הפורמט הזה, אבל יש להם איזושהי אוריינטציה, ויש מימוש בפרויקט שנקרא Open Devin, היום הם נקראים Open Hands, זה framework לבנייה של Software Engineering Agent, בכלל אני חושב שזה פרויקט די מגניב שכזה מאגד הרבה מימושים ל-Best Practices סביב קוד,
ובנושא של כתיבת טסטים, אז קצת כמו שיש פרומפטינג טכניק של, אתם אומרים ל-LLM, אתה, לא יודע, customer support agent הכי טוב בעולם, ועושים איתו איזשהו משחק תפקידים, אז גם פה אפשר להגיד לו, אתה כותב טסטים הכי טוב בעולם, שזה נחמד, אבל אפשר גם להוסיף לו איזשהו best practice, שהוא יכול להיצמד אליו, או איזשהו framework לכתיבת טסטים, כמו למשל branch coverage, ואז הוא יודע שהוא צריך לחסות את כל ה-edge cases שאנחנו רוצים, והוא נצמד לאיזשהו פורמט יותר מוכר. אז דיברנו הרבה על איך בונים, אבל בסוף איך מודדים, כן? אנחנו צריכים לדעת אם זה עובד טוב או לא. יש המון בנצ'מרקים, תכלס, בגלל שזה עוד נושא כל כך מתפתח, כל חברה, כל פרויקט בונה לעצמו איזה דאטה-סט, ואז קצת קשה גם להשוות ביניהם, אבל לאחרונה, ה-SWE-Bench, שזה איזשהו דאטה-סט שצובר יחסית תאוצה, נהיה יותר פופולרי. בעצם מה שהם עשו, עוד פעם גם קחו מפה את הקונספט של איך למדוד דברים שהם מרגישים גדולים ומורכבים, לקחו 12 ריפוז יחסית פופולריים, הוציאו משם issues, GitHub issues שאנשים פתחו, שמחוברים לאיזשהו PR, ווידאו שב-PR יש טסטים שלא עברו לפני הקוד של ה-PR, וטסטים שכן עברו אחרי. אז בעצם נוצרה לנו פה איזושהי דוגמה, שיש לכאורה את כל הקונטקסט שמאפשר לנו לדעת מה צריך לעשות, ויש לנו טסטים שמאפשרים לנו לבדוק האם הפרופוזל שלנו לקוד באמת פותר אותם. אז יש להם 2,300 טסקים שהם בנו שם, מתוכם 500 גם OpenAI עשו להם איזושהי וריפיקציה, אז הם נהיו יותר מדויקים, וקצת על העתיד לסיכום, העתיד של Software Engineering Agents, אז קודם כל זה צריך באיזשהו שלב לעבוד, אני חושב שזה יקרה, אבל אנחנו צריכים לראות בשביל זה יכולות reasoning יותר טובות של LLM'ים, בסוף הרבה מהפרויקטים האלה אתם תשחקו איתם ותראו את הפוטנציאל, אבל זה לא מצליח להתכנס, הרבה פעמים נתקע בלופים וכאלה, אבל יש פה גם מקום לשיפור של ה-underlying LLMs וגם framework'ים יותר אדוקים על איך בונים את זה בצורה נכונה. דבר שני, צריך לפתח יותר את התחום של ה-interfaces, אז דיברנו על ה-product manager agent, אז אני מדמיין שהוא יכול לדבר בסלק עם product managers אחרים, הוא יכול אפילו לעלות לפגישות זום כדי לשאול שאלות, ויש את computer tool שגם יחסית לאחרונה אנתרופיק וקלוד הציגו, שזה איזשהו אינטרפייס ממש גנרי שממש יכול לראות את המסך מחשב ולבצע פעולות בצורה רחבה, בוא נקרא לזה, קליקים בעכבר והקלדה במקלדת, והדבר הכי מתקדם מבחינת research, או לפחות שהוא נראה פוטנציאל מעניין, זה לעשות fine tuning על ה-code base שלכם, בשביל להכניס אליו את הידע של מה שיש ב-code base, זה לא best practice היום להכניס ככה ידע, אבל כן יש ניצוצות של מחקרים שמראים שזה יכול להפוך את האג'נטים ליותר אפקטיביים. אז זה הכל, תודה רבה.